יש הבדל בין התקופות מקודם לתקופה שלנו. כל הבעיה של התרופות מקודם היו צריכים לשחוק סממנים. היום כל התרופות הם כדורים. פעם היה הרוקחים היו צריכים לעבוד קשה. היום רק רושמים, מורדים את הכדורים ונותנים ושולחים בחזרה. אף על פי כן לפעמים עדיין יש מקרים שצריכים להרכיב את הכדורים האלה. אבל אנחנו מדברים באופן רגיל, באופן... אז היום יש אדם שהוא חולה, המחלה שלו היא שהוא חלש ולא יכול ללכת. ויש חולה, יש לו חום או יש לו כאבים בטן, כאבים אחרים, יש ככה ויש כך. בכלל שהיום אין לנו דין משחיקת סממנים, אז נוהגים להקל יותר מאשר פעם היה. אף על פי כן, בגמרא כתוב כל תרופה ותרופה, כל רפואה ורפואה, טובה לדבר ומזיקה לדבר. בגוף של האדם, פעמים עוזרת לו, פעמים מזיקה לו. ועקר כמה שאפשר להימנע מלקחת תרופות, אתה צריך להימנע מהדבר הזה. ישנם תרופות שהם אומרים, קוראים את זה ויטמינים. השאלה, הויטמינים האלה, זה נקרא תרופה ואסור בשבת, או נקרא אוכל ומותר בשבת? יש אנשים שמדברים שלהם, זה אצלהם חלק מהאוכל שלהם. איך אנחנו קוראים בגדה של פסח, שהרשע אומר, מה העבודה הזאת לכם? לכם, לא, לא, אף אתה כהת שינה ואמור לו, מה כהת שינה, מה שיחרו שיש שאלות, הרשע הזה אומר, מה העבודה הזאת לכם? לכם ולא, לא. מה אתם עובדים הרבה, מה אתם עושים את כל הדברים האלה כולם? אז אומרים לאף אתה כהת שיניו. אומרים לו לאדם, תדע לך, שאדם כל מה שעובד למען מצווה כמצווה. העבודה מצווה, התרחה מצווה. אדם רץ לבית כנסת ומזיע. הזעה הזאת היא מצווה. אומר הארי הקדוש, הזעת במצווה, תעשה ככה. שהשם ימחק את כל העבורות כולם בהזעה של המצווה. זה דבר חשוב מאוד. ועל כן, בשבת אסור לרוץ, אבל לרוץ דבר מצווה, זה מותר. עכשיו ככה, אדם שהוא חולה, אז אומרים לו תעשה ספורט, תרוץ, תרוץ ברחוב. זה עבדים דחול לרוץ ברחוב. אבל בבית שלו ירוץ, בתוך הבית שלו יסתובב, בתוך הבית שלו, אין דבר, ירוץ ויסתובב ויעשה את הדברים האלה כולם. עכשיו, אם אדם רוצה לקחת את הויטמינים, אם כל שבוע כולו, אתה לוקח את הויטמינים האלה כאוכל, נכון, תגח אותם, אוכל שלך תגח אותם. אבל אם כל השבוע לא לוקח, בשבת הוא צריך לקחת את זה, אז זה נקרא רפואה, ורפואה בשבת היא אסורה. יש מחלוקת יסודית בין מרן בית יוסף לבין רמה. מה המחלוקת? נגיד דוגמה, יש חולה שיש פה סכנה. ויש יהודי פה ויש גוי פה, רומני, לא נגיד מוסלמי, רומני. אז מה אומרים? אומרים ליהודי, תלך תעשה את החילול שבת בשביל החולה, או אומרים לרומני הזה, תעשה את התרופה לחולה. אומר מרן, אומרים ליהודי, תעשה. יש קטן ויש גדול, ילד קטן וגדול, אז אומרים לגדול, תעשה. רמה אומר, לא, אם יש יהודי ויש גוי, אומרים לגוי, תעשה. אם יש גדול או קטן, אומרים לקטן תעשה. מה יסוד המחלוקת? יסוד המחלוקת היא כזאת.
אומר מרן, אם אדם חולה שצריכים לעשות לו, מותר לעשות לו מלאכה בשבת, חולה שיש בו סכנה, אז אם תגיד גדול, לא רק קטן, רק גוי, מחר מסכן יהיה אחד חולה שיש בו סכנה, ולא אין גוי, לא יימצא גוי, אז מסכן יישאר ככה, מסוכן. יבואו יגידו, אסור לעשות לו מלאכה, למה? הנה, שבוע שעבר היה אחד חולה וחיפשו איזה גוי, עכשיו אין גוי, אז זה יעשו לו כלום. האדם הזה יבוא להסתכן, יבוא לראות לידי חול יותר גרוע. על כן אומר מרן, לוקחים יהודי. אבל אם למשל יש חונות, אומרים כמו הרנוף, יש שם אמבולנס נהג שלא גוי, דרוזי או גוי, לא משנה. זה קבוע הדבר הזה כולו, לא מזמינים אותו בשביל חולה מסוים, אז אין דבר, שהגוי יעשה את זה בערב שבת, לא אכפת לנו מהדברים האלה כולם. אבל מה, זה חדש לאדם שיש הבדל בין אדם שנופל למשכב, או בין אדם שסתם חלש. סתם חלש, זה חכה עד מוצאי שבת, מה הבעיה? אבל אם אדם מסוכר, צריכים לעשות לו ברכה ביום שבת, לא יגיד, נחכה עד מוצאי שבת ונעשה לו את המלאכה הזאת, נעשה לו את החילול שבת הזה. מי יודע עד מוצאי שבת אם אדם איזה ינזק או יותר גרוע בדבר הזה. לכן כל הזריז הרי זה משובח. וכל מי שבא לשאול, אם בא לשאול, אני אעשה חילול שבת לחולה הזה, לא אעשה חילול שבת הזה, אז גוערים בו, מה אתה שואל שאלות? זאת אומרת, מי גוער? הוא אומר, מה אתה מצווה? אני עם הארץ. אומרים לרב שלו, למה לא לימדת אותו שכל הזריז הרי זה משובח, כל מי שמהר להציל הרי זה משובח. אבל גם בהצלה, גם בתרופות, יש, כמו שלימד עוד כמה דקות, יש הבדל איך לעשות, איך לא עושים את זה, בכמה דרכים. למשל, פעם, תכף נגיע לזה, כתוב בשולחן ערוך, אדם יש לו כאב בטן, אז לא ישים כוס עם מים חמים על הבטן שלו, שיהיה לו חם. למה? שמי שפך. אז יש שני נימוקים. שמי שפך וישרוף לו את הבטן, יהיה חולה יותר גרוע, או שמי שפך על הבגדים שלו, והוא כאב עם מים על הבגדים, יבוא ויסחר אותם בשבת. אז נפקא מינה בגומי של מים חמים שיש היום. היום, פעם, אני אומר פעם, אדם קר לו, שבת או חול קר לו, לוקח גומי, שם במיטה שלו, מתחמם עם הגומי. היום קר לו, יש מיזוג מזגן. אין מזגן, יש לו תנור חשמלי. יש לו כלים אחרים, לא לוקחים בקבוק מים חמים לשים במיטה. אבל ענף כוונה כזאת, אם אדם יש לו גומי של מים חמים, והברג או הגומי של בעלה לא חזק. לא, אם משאיר אותו ככה, יכול שישפך ממנו על עצמו, עליו. אז יבוא חשנה שיבוא די סחיטה לדברים האלה כולם. בכל אופן, היום מותר לקחת גומי, למלות אותו מים חמים ולסגור אותו חזק בתנאי שינסה אותו ביום חול שלא נשפך ממנו מים ואז יכול לקחת אותו, למרות שהיום בדרך כלל לא משתמשים אלא משתמשים בדבר אחר אבל עצם העניין לקחת דבר כזה בשבת מכיוון שפעם נהגו בדבר הזה להתיר אז גם עכשיו יהיה מותר להמשיך בדרך הזאת סגולה לעת שרי הדיק נרות כנגד ארון הקודש ואין שם מה יכוון שם סימן תער רשבית מערכת למד
עוד ג' לשון חכמים, חלק ב' את ז' למד, למד ח' עין מם א'. אם יש שרה, אז אומר אבל יש חי, יש סגולה, לוקחים נר שעבה, מדקים את זה ליד ארון הקודש, ויש שם הרבה כוונות, אבל כבש הברה שבנשחה אמר, על דעת הארי, על דעת, זה יכול להדיק נר שעבה, ואמר על דעת מה שכתוב בספרי הבנשחה, בתורה לשמה, מה צריך לכוון? יש שם הרבה כוונות צריך לכוון, אני על דעת זה מכוון. אז גם כזה, להטיל את העם ישראל מיצרה, אפשר ללכת גם כן לעשות בדבר הזה כולו. וזה לא מוכרח שיהיו עשרה בני אדם, מספיק שיהיה אחד. אבל היום, השעבה של היום, יש רמאים, הם לוקחים נייר פרפין, צובעים אותו צבע צהוב, אומרים בחד לשעבה. אז אמרו פעם, הסימן של שעבה, אם תוכל לקרוך אותו על היד שלך ולפתוח אותו בחזרה, זה סימן שעבה. ואם אתה קורך אותו ואתה פותח אותו ונשבר, זה סימן שזה לא... זה לא, זה לא שעבה. לשעבה יש לה, לשעבה יש לה דינים מיוחדים, יש לה מעלה מיוחדת, שעבה, כן, שמות קודש מנצלים את השמות של, של השעבה. הלאה. כרגע ראיתי, שמתי את זה, כן, בית. בית. החושש במותניו אסור לסוך בשמן או בדבר אחר לרפואה. וכן מי שיש לו חטטים בראשו אסור לסוך וחושש בשינה והוא הולך כבריא, לא יגמש שחר ויפלוט אותו. וכמה נפולט נמצא עבד לרפואה ואסור, אבל אם כאב לטובה ומצטער כל גופו שהולך בחלישות, דיין מתנחל. שערי לגמוע שחר ולפלוט, פני שהשחר הוא משקה גמור לכל. עכשיו כך. יש... הגמרא אומרת, אמר רבי עקיבא, כל ישראל בני מלכים הם. אם אדם רגיל במשך החול, לקחת שמן זית ולשפשף בידיו, או אישה רגילה לקחת שמן מסוים, שמן נוזל, אני מדבר כרגע, לא משחה, ומשפשפת בידיה, אין דבר, זה מותר, אין לנו בעיה בדבר הזה. נכון, שיש בדבר הזה אנחנו לא פוסקים, למשל, אדם רוצה לשים בושם על היד שלו, מחלקים במקנת לבושם, שם על היד שלו בושם, אז אם הבושם הזה הוא שפשף אותו עם ידיו ולא ראה בושם, אז אין פה ברכה פורם מיני וסמים. אבל אם אדם שם לו בושם על היד שלו ויש ביד שלו, רואה את הבושם הזה ביד שלו, אז מברך על זה, על הבושם הזה, מברך בורא מיני וסמים, בגלל שהוא רואה את, את הבושם הזה. עכשיו, לקחת בושם ולשפשף בידיו, או אפשר לקחת בושם ולשים על העור שלה, על הפנים שלה, על הידיים שלה, אומר רבי נשחי לו, אבל אחרים פוסקים אומרים, שזה מכמה שזה נוזל, אז זה דינו כמו דין שיחה, וכל זה בני מלכים הם, אז מותר. אז היום אומרים לאנשים, הנה, תעשו את הדבר הזה, זה מותר. היו מספרים על הבנות של רוטשילד בחוץ לארץ, שהיו באים שרים ואנשים ממשלה באים לבקר אותו, אז היו צריכים ככה להבנות להיות מסורקות יפה, אז אסור להסתרק ביום שבת. אז היו הולכות להסתרק בערב שבת למספרה, ומסרקים אותם יפה, ובליל שבת היו יושבות ככה, לראש שלהם למעלה, שהראש לא ירד על המיטה, זו על הכרית, שהתסרוקת שלהם, מסכנים איזה עונג שבת זה, איזה... ומסכנים ככה, תולים את הראש שלהם ולעמדם שלהם, זה לא, לא עונה כבר. אבל המעניין הוא שבאדמור מחב"ד עליו השלום, האחרון, השביעי, אז הוא היה נוהג שבליל שבת קיבל מהחמיב שלא לשאול על המיטה, אלא לשאול ככה לשבת על הכיסא. אז אמרתי, כנראה
אמר לו, תתכונן לשיעור שביום שבת אתה אומר אחר הצהריים. אז איך תתכונן? ביום אפרעים, אנשים אפרעים וחצים, עושים קידוד, עושים זה. אז איך בלילה אתה יכול להתכונן לדבר הזה? אבל איך אמר, למה כתוב כל המרבה לספר מציאת מצרים על זה משובח? ומעשה עד שעור הבוקר, אמרו להם, הגיע הזמן קריאת שמע של שחרית. למה לא תקנו חכמים שבליל פסח לא נשאר? כמו ליל שבועות, לא ישנים. ונספר מציאת מצרים כל אותו הלילה. למה לא תקנו חכמים? אלא העניין ככה, בשבועות אומרים חז"ל, ויוצא משה את העם לקראת האלוקים. אמר להם משה רבנו, תתכוננו שלושה ימים, ולהכין עצמכם לקבלת תורה, למתן תורה. אז בא יצר הרע, אמר, תתכוננו, שירער, תתכונן. אז יום ראשון ויום שני, אמר להם, תתכוננו, מה עשה בליל שבועות? האדם כבר מתכונן, כבר חייף, ישן, מרדם. בבוקר בא הקדוש ברוך הוא על הר סיני, אין? בא משה רבנו, אומר, אלה, מה אתם קומו מהר? הנה, היה קולות ורקים, ולי עשרה גדול, ועברו אותם שיבואו. על כן תקנו שבליל שבועות, מקבע שבועותו ליל שבועות הם ישנו, אז התיקון שלנו בליל שבועות אנחנו נהיה ערים. אבל בליל פסח, אם משל תכן, אין לו שום דבר, אנחנו אין לך אמת, לא תקנו. אבל אם אדם נשאר בתוך ליל פסח ואמר וספר בצעד מצרים, כל המרבה לספר בצעד מצרים, הרי זה משבח. כתוב, אמר בן עזבר עזריה, הרי אני כבן 70 שנה, ולא זכיתי שתאמר יציאת מצרים בלילות, עד שדרשה בן זמה, שנאמר למען תזכור את יום צדקה, מאיזה כל ימי חייך, ימים, לילות. מי מכן פעם שמע שאיזה רב אחד עומד לדרוש, לפני שהוא עומד לדרוש, ומוציא מהכיס שלו תעודת זהות, רבותיי, אני נולדתי בתאריך כזה וכזה. מה אכפת לנו מתי נולדת? אמר בן עזב מחזר הרי, אני כבן 70 שנה, 70 או 88, מה אכפת לנו? ועוד, תשאלו איש, אתה באיזה גיל? יאמר לך, אני בגיל כך וכך. שאל אישה, אתה באיזה, את באיזה גיל? אתה עשה לך ככה, בערך, לא מוחדת להגיד את הגיל שלה. מה זה בן עזב, הרי אני כבן, מה זה כבן? תגיד, אתה איזה גיל אתה, גמרנו. אלא העניין כך, חז"ל אומרים, שהיה מחלוקת בין יהושע לבין רבי גמליאל, ובינו את בעזה ולעזריה שיהיה. אמר להם, אני אין לי זקן, דבר. אמרו לו, אין דבר. הלכתי לאשתו, אמר לה, תראי, מחר ישלימו ביניהם ויזרקו אותי. אמר לה, אין דבר, תהיה את זה. אז בלילה ישר בבוקר קם עם זקן לבן. אז הוא נכנס לבית כנסת, כולם עשו לו כבוד, קראנו. אמר לה, אתם קמים. אני, הזקן שלי כבן, אני בן 18, אני לא זקן, אל תעשה לי טעות, אל תקומו. ושזה אמר, לא אני כבן. אבל הארי הקדוש, ובן ישחי הביא את זה, הוא אמר שביעזב אל עזריה הוא תיקון של שמואל הנביא. שמואל הנביא היה חי 50 שנה. 52 שנים, היה צריך להיות 70 שנה, אלא בגלל העניין מת מוקדם. נשאר לו 18, נתנו את זה לעזב בן עזריה. אז אמר, אני כבן 70 שנה, אני בן 18, אבל עם תיקון של שמואל הנביא, 52 ועוד 18, 70. הרי אני כבן 70 שנה. ומה אומר? אבל לא זכיתי שתאמר יציאת מצרים בלילות. מוסר גדול יש כאן. אדם, יש בעולם מצרות, או חולה, או לא מרגיש טוב, או הבן שלו חולה, או אשתו לא מרגישה טוב, או אין לו פרנסה, יש כל מיני צרות בעולם. כמו ביציאת מצרים בלילות, אך נהיה אור, נהיה יום, אל תדאג, אל תחשוב יותר מדי, תחשוב על היום, תחשוב שיהיה בסדר, יהיה יום, אין לך מה לדאוג בדבר הזה. היו אומרים, שהיה מלך אחד, היה לו טבעת, כתוב על זה, גם זה יעבור.
אז אם היה רואה שמכבדים אותו, עושים מקומות גדול וככה, היה מסכם את הבעיה, אבל גם זה יעבור. ואם רואה, באים, מבזים אותו, מעליבים אותו, שופכים את דמו, גם כי מסכם, גם זה יעבור. מה שילך, אמרנו, אין בעיה בדבר הזה כולו. עם ישראל במצרים לא האמין, לא האמין שהיו התגאלות במצרים. עד כדי כך, שימו לב, משה רבנו מסגיר אותה, פרקים ומוד, עוד מעט אנחנו יוצאים, יצאו ממצרים, עגות מצות, ועפו אותה בצקע, שרוצו ממצרים, עגות מצות, כי לא חמד, כי לא, מה לא, לא הספיקו להפות את זה, ואנחנו, זה עד לא צריך לצעוק עליהם. אמרו לכם, תכינו, תתכוננו, לא האמינו שהתגאלו, לא הכינו, או תדל הדרך. אז זה לא בסדר. מה עושה הקדוש ברוך הוא? רב שאוהב אותנו. זכרתי לך חסד נעורייך, עמד כנולותייך, לכתך אחרי במדבר, בלת לא זרועה, זכרתי לכם. אתם יצאתם במצרים בלי אוכל, לא היה לכם צדל הדרך. לא היה לכם, אתם עצירים, לא הכנתם. אבל אמר, לא, אני עקר הצדל בלי אוכל, האמנתם מהשם, אני הופך את זה לכם לשבע. זה כשהשם אוהב אותנו, מחפד לנו, אנחנו אומרים בתפילה, אנחנו אומרים את זה כל יום ולא שמים על זה הלב. כתוב בשים שלום, כבור פניך תתעלם השם אלוקינו תורה וחיים, אהבה וחסד, צדקה ורחמים, ברכה ושלום, וטוב בעיניך לברכנו. מה זה? בטוב בעיניך לברכנו ולברך את עמך ישראל ברוב עוד השלום. מה זה בטוב בעיניך לברכנו? ועוד דבר, יש כאן נשאר שגלים, כאן, בעשיינו, כתוב, בעשיינו השם בקת מועדיך לחיים בשמחה ובשלום, כאשר רצית ואמרת לברכנו, כן תברכנו סלה. מה הדבר הזה? אומרים חז"ל, אמר הקדוש ברוך הוא, תביאו לי עומר בפסח ואני אברך לכם את כל תבואת השנה, שיהיה לכם, מביאים עומר כולו כולו קומץ וישם יותר למיליארדים של טונות של קמח. בסוכות, תביאו מים, תשפכו מים על המזבח, כמה שולחים לו, כמה ליטר, כמה שולחים, אמר, אתם שפכתם מים, אני אתן לכם בתר גשמים, גשמי ברכה, וירקו הרבה. בשבועות, אביאו ביקורים, ואני אתן לכם, אברך את הפירות. אומר, ועשיין השם לקבקת ועדיך, כאשר רצית ואמרת לברכנו, אתה רוצה לברך אותנו, מה אתה עושה? הוא אומר, נו, תביאו מעט עומר, תביאו מעט מים, תביאו מעט ביקורים. כן, תברכנו סלע. עכשיו אנחנו איננו ביקורים, איננו עומר. על מה אנחנו צריכים להפסיד? ראש העולם, כן, תברכנו סלע. תברכנו גם כשאנו בשפע של פירות, שפע של תבואה, שפע של גשמים, אנחנו רוצים את השפע הזה. והזכרנו כמה פעמים, כל העולם כולו צריך לדעת שכל העולם כולו ניזון בגלל חנניה בני, וחנניה בני די לו. כל העולם כולו ניזון בזכותנו, בתפילות שלנו. אנחנו כשהם אומרים בברך עלינו, אומרים בברכה, ותן טל ומטר על כל פני האדמה. ורווה פני תבל, סבת העולם כולו. אמריקה ורוסיה ואוסטרליה, כולם בזכותנו, אנחנו מתפללים עליהם שיהיה להם את השפע הזה. לא לחינם חז"ל אומרים, אמר רבי יוחנן, אוי להם לגויים, הם לא יודעים מה שהפסידו. היו בסוכות מקריבים 70 פרים בשביל אומות העולם, אז הם הלכו והחריבו את המקדש, בסופו של דבר הם נענשים. אז אנחנו נגיד לקדוש ברוך הוא, אותם תעניש, לא אכפת לנו, שיענשו, מה זה, אין לנו. אבל מה שאנחנו, כן תברכנו, תברך אותנו, אבל מה שצריכים לברך אותנו.
מה זה? לגבי השכר. מה? לגבי השיניים. כן. יש היום משחת שיניים נוזל. לא משחת. אז אם אדם יש לו כאב שיניים, קצת, אז יכול לשים את הנוזל בתוך הפה הזה לשפשף. ולהוציא, זה כמו שביום חול עושה את הדבר הזה. היו פעם, אדם יש לו כאב שיניים, היה לוקח ציפור, קרונפל. לוקח, שם את זה על השן שלו, והחריפות של זה היה מרפא את זה. זה, אתה מרפא, זה לא טוב. אבל, כתוב בגמרא שהיה חמורו של הפפה, כאב לו השן. הוא ראה פעם אחד איש אחד הולך שותה ערק. אז הלך חמו של רבפה גם כן, לקח שבר חבית של ערק ושתה ערק שהשן שלו יתרפא. אז העניין ככה, אם אדם שותה ערק, תשתה ערק. ויסקי, קונה, תשתה, אין דבר, אין בעיה. אבל אם אדם יש לו כאב שן, מכניס ויסקי, מכניס ערק לפה או קוניאק, הוא משפשף ופולט. אז כל מי שראה אותו, למה אתה פולט? אתה פולט בגלל שיש לך כאב שיניים, אז לקחת את זה בשביל רפואה, אז זה אסור. אבל אם הוא לוקח ערק או קוניאק או ויסקי, שם בפה שלו, משפשף, כלומר, מנער את זה בתוך הפה שלו, וחק בולע את זה, אין דבר, אין בזה כלום, מה יש? זה מותר לרשות ויסקי, ערק, אין בזה בעיה, מותר. דרך אגב, היה עליו השלום, דודי היה ראש ישיבת פרת יוסף, הגאון רבי יהודה צדקה עליו השלום, היה רגיל כל יום שבת בבוקר, בצדת שבת בבוקר, היה שותה, אולי בכוס קטנה, סנטימטר, אולי פחות סנטימטר ערק. זה לכל שבת קודש. אז פעם בא אצלו רופא, בדק אותו, בדק אותו בסוף חייו, אמר לו, אתה אסור לך לאכול ביצים. אמר לו, ביצה, אמר לו, אסור לך לאכול שום ביצה. טוב, הוא הלך, אמר, חמודה, מה אני אעשה, אבל בשבת בבוקר בלי ביצים אי אפשר. חמין, ביצה של חמין, איך אפשר? היה אוכל ביצה של חמין, אבל אמרנו שהיה רגיל לשתות חצי, ככה, חצי סנטימטר של ערך. בא הרופא בדק אותו, בסדר גמור. אתה רואה, אתה שמעת בקולי לא אחד הביצים. אבל הוא אחד זה ביצה. אמרנו, מה אחי? אמרתי לך, לא תוכל, מה קרה? אתה רואה שאני בריא. אמר, מה עשית? אמר לו, שתית על זה סנטימטר של ערק. אמר לו, בא הערק הזה, בטש, בעד כבר בביצה, אין דבר, זה בסדר גמור, תמשיך בדבר הזה. עליו שלום, חכם הנפשלו, היה מספר בשמו של היה אומר שפעם אחת היה יהודי אחד שרצה להתאסלם, להיות מוסלם. אז החוק של המוסלמים היה צריך לבוא רב ושייך. הרב אומר, תישאר בדת שלך. הוא אומר, לא רוצה, רוצה להיות מוסלם, מתאסלם. או מוסלם, רוצה להיות יהודי, בא השייך אומר, תישאר בדת שלך, לא רוצה, אז עובר לדת. אז היה אחד רוצה להיות מוסלם, התאסלם. אז אמרו לרב אחד, תראה, תגיד לו. אמר אחד עם הארד, אמר לו, אדוני הרב, תשמע בקולי, תשלח אותי, לא תשלח, לא תלך אתה. אמר לו, מה? אמר, תביא לי גלימה, תביא לי כובע, כמו רבנים, ואני אקח לדבר, מה יש? טוב, נתן לו כובע, אתה יוצא גם תביא לי מקל ככה, של כסף, כמו של רבנים, ויצא ללכת, בסדר, נתן לו. הלך איתו, אז הוא רוצה לדבר, אתה אומר, בוא אגיד לך, אתה אוכל ביצה של חמין בשבת, ככה חומה, כמה אתה אוכל? אני אומר, רק שלושה. אמר לו, אצל המוסלמים אסור לאכול ביצים בשבת. אתה לא יהיה לך. מה? מה? לא יהיה לי? אני לא רוצה להיות מוסלם, של יהודי. הביצים של שבת, יש להם טעם מיוחד, כמו שהגמרא אומרת, תימנים יש לי, ושבת שמו, לכן הדבר הזה מיוחד. אם כן, נחזור. אז אם אדם רוצה לקחת, למשל, דוגמה ביצה, רוצה לשתות מעט ערק לבלוע, תשתה, מה הדבר? בכלל, אדם צריך לדעת דבר אחד,
שאדם צריך לזהר, איך כתוב במדרש, אומר, היה פעם מיש אחד, היה לו אבא שלא היה משתקף. אז הבאים שלו מדברים איתו מוסר, לא שומע. אז אם אחד הם ראו ביום חורף, גשם, בוץ, אחד השתקר והיה ברצפה שוכב ועליו גשם ובוץ והוא רועד, אז הלכו עלו את אבא שלהם, תראה, תראה, תראה מה התוצאה של הרכות. חשבו שאבא שיראה ככה, לא יסתפסיק. הלך כופף לחש לו, איפה קנית את הערק? תגידי, מי ערק כל כך טוב שמשפיע? נכנס לו בראש הדברים האלה, אבא. הדבר הזה, אדם צריך לדעת שחוטמה שזה מזיק בגוף האדם, זה גם כתוב ששור לא יכול להתפלל, שטוי לא יכול להתפלל, שקור לא יכול להורות הוראה, הרבה דברים. כתוב על כהנים, כשנכנסים בית מקדש לעבוד, אסור להם לעשות דבר שמשקר. יין וזכר, אז כל דבר שמשקר, אסור להם לעשות דבר כזה. וגם רב כשבאו לפסוק הלכות, אז עשו לו לשתות ערק או קוניאק בכדי שיוכל לפסוק הלכות. ואני תגיד לספר את זה, אני פעם אחת בבוקר מוקדם, בא שליח של בבא סאלי עליו השלום, וקרא לי. איזה עניין. אז באתי אליו. באתי, ישבנו, דיברנו, הביאו לי כוס, כוס של מים. לא כוס קטנה, כוס של מים מלא ערק. אז אומר לי בבא סאלי, בכבוד תשתה. אמרתי לו, אני לבר קניה, ואני רוצה ללכת לדון בבית דין, ואני לאכול. אמרתי, תשתה, הערק שלי לא מזיק, תשתה. טוב, בבא סאלי אומר, אין לי מה לעשות. טוב, אז אני שותה, ובאמת אחרי זה מגיש כלי כלום. אני אומר, כנראה, הערק שלך לא טוב. מה, תראה, הוציא לי מכיס שלו, זה הערק הזה אמיתי. אומר, תראה, אני אומר לך, הערק שלי לא משקר. טוב. אבל אמרתי, זה טוב בידם שהחכם בבא סאלי, זה לא משקר. בבית שלי, ברבנן, אני אקח איך אני אעשה את הדבר הזה. אז כתוב ששתוי על יורש, שתוי על זה. כתוב, מדם אוכל תמרים, הרבה גם כן לא יורה. למה שתמרים גם כן, הרבה גם כן זה מזיק. זה כתוב על חולה, היה רב אחד קוראים לו חולה. היה... למה קורא עולה? היה יורד לבבל ועולה לארץ ישראל. בבבל שומע הלכות דינים, בא מספר לחכמי ארץ ישראל. בחכמי ארץ ישראל שומע הלכות דינים, הולך ויורד לבבל ומספר להם. אז פעם אחד בא, כשבא פעם ראשונה לבבל, אז עבר בשוק, ראה מוכרים סל גדול בפרוטות, בתמרים. פרוטות. אמר, אתם יש לכם כל כך בשפע, ואתם לא יושבים לומדים תורה, אז קנה סל מלא תמרים, ולקח לבית שלי, ותחיל לאכול, אחר, תמר, מתוק, אחרי מתוק, ונהיה לו שלשול כזה בבטן שלו, כל רגע הולך לחיות וחוזר. בא לבית המדרש, אמר, אתם יש לכם יצר הרע כזה, ואתם לומדים תורה, אשריכם. במקום שיקח את זה לסלילה, לקח את זה לחיוך, אתם עומדים תורה, לא, הדבר הזה כולו. אז זאת אומרת, אז אם אדם רוצה לאכול הרבה תמרים, עד שיהיה לו שלשול מותר. רוצה לאכול הרבה שזיפים, עד שיהיה לו שלשול מותר. מותר. אבל לקחת סמה משרשל, כלומר, כדור שמשרשל או משהו שם, זה כבר אסור. אבל יש למשל, נגיד דוגמה, אני אסון שזה רתי, שזה אמרית, שזה רתי או לא, לא. יש סוכריות מנטה חריפות. אדם לא מרגיש טוב בחורף, לוקח סוכר מנטה, יכול לנשום יותר טוב. אז יש שם בפה ומוצץ. אז זה רוצה כמו זה. אבל אני בקיש שלי לא היה לי, זה היה סוג אחר. אבל זה כמו זה. אז זה רוצה למצוץ את זה. זה רוצה למצוץ, מה יש בזה? סוכריה מותר לך למצוץ. אבל זה טוב לך לגרון, זה מחמם אותך, אין דבר. זה מה יש, מסוד לך למצוץ סוכריה, אין מזה שום פגעת. אבל אם יש סוכריה שכתוב עליה לרפואה רק, זה לא נותנים את זה רק אל החולים, זה כבר צריך מאוד מאוד איזה בדבר הזה. אבל הכי טוב, אתה מצליח עוד בריא. הרפואות, הכדורים, הסוכריות, הכל שיהיה בריא, ולא יצטרך
לדברים האלה כולם. דלת. זה מה שקוראים בערבית. ומה שקוראים בערבית זה קביעה. קי, קי. קי. מותר ליתן הקוטנית כדי שישאר פתוח. ומותר להחליף הבגד, דילה מחליף משרח. ויזהר להכין העלה והאפונים שאיתו נוקציהן מערב שבת. ואם יודע שמוציא דם בכינוח, לא יקנח דווה פסיק רשה, כי זה הדם היה בלוע, וכל שכן תאסור לשרות הבגד במים כדי לקנחה, יען כשריאתו זו כיבוסו. ועוד, דעתו לידי שחיתה. מקודם, היום יש משחה שחורה, משחה צהובה, אבל אם אדם יש לו פצע, אדם לא יתבשל, תשים משחה שחורה שיתבשל לו, משחה צהובה שיתגבש לו, משחה שחורה, משחה צהובה. היה לו פצע, היו לוקחים חומוס, ואת הראש של החומוס היו שוברים. לוקחים את החומוס, שמים אותו על הפצע, אז החומוס הזה מתחיל להיות, להתרכך, ושואב את המוגלה, שואב את הדם, בזמנם. לכן, אז אומר הרב, אם תהיה לשים חומוס, אז ישבור אותו בערב שבת, לא ביום שבת. אבל היום, אם אדם... יש לו פתע, ישים חומוס, חומוס זה רפואה, אז זה לא. אבל היום אדם יש לו ילדים קטנים. והילד אומר, הרופא צריך למרוח לו משחה שחורה, משחה צהובה, למשל. אפילו גדול. יש לו פתע, אז הרופא אומר צריך. אז יש שתי דרכים להשתמש בזה. לקחת את השפופרת ולחוץ עליה שיצא. טיפה מהשרופרת, מהמשחה, אבל לא ימרח את זה בידיו. יש לו ימי מריח. וזה משונה, אני אומר, כבר אחד יש לו כמו יבלת אחת של משחה על היד שלו. אין דבר. אדם יש ילדים קטנים שצריך לסוך אותם. אם אדם סך אותם כל יום, את הילדים הקטנים האלה בשמן, שמן תינוקות, על מותר בשבת לסוך, זה אין פה מריחה. למה? רק שיחה. שיחה זה בני מלכים, אם זה מותר. אבל אם לא רגיל לסוך אותם כל יום, אז בשבת אסור גם כן לסוך אותם. מישהו בריא אבל מרגיש כובד בהצטומקה שלו, אסור לשתות שמן הנענע שזה. אין דרך בני אדם לשתותו אלא לרפואה. וכן אין לאכול מה שקוראים בערבים מעג'ון אל וורד. שהם שושנים מבושלים בסוכר כדי לעשות שלשול מעט. כי גם זה אין דרך לאוכלו אלא לרפואה. אבל מותר לשתות מה שקוראים בערבי גלב, שהוא תערובת של מלח עם חמוץ של נומי. אף על פי ששותה הוא מחמת שמרגיש כובד בהצטומקה שלו, מפני שזה דרך בן האדם לשתות לתענוג תמיד בכל אכילה. יש סודה. אנשים שותים סודה בשביל לעכל את האוכל. אז זה יומן אדמה, זה רפואה, זה רפואה. שותים סודה, כל אחד יוצא סודה. אין בזה שום בעיה, מותר. אבל אם יש משקה, רק חולים שותים אותו, רק החולה שותה אותו, אז זה, כמו שאמר, ותלוע אותו, דברים אחרים, זה אסור. אבל אם למשל, הרב אומר למשל, אדם רוצה לשושנים מבושלים בסוכה לעשות שלשול. אז אם בדרך הבריאים לאכול את הדבר הזה, הנה מה טוב. אם לא, לא. היה פעם אומרים, היה חלקום, היו אוכלים חלקום בדור הקודם. היום אומרים זה בזיק, דעמה, לחם, קמח, כבר, וחלקום. חלקום הזה היה טוב לגרום לשלשול. אז אוכלים חלקום, אוהבים טעים, טעים, אוכלים אותו, אין דבר, הם מותר להם לאכול אותו. למרות שהכוונה שלו היא לא רק בשביל להתענג מהחלקום הזה, אלא בשביל דבר אחר. יש אנשים שזה טוב להם, ואנשים הפוך. למשל, מצא שמורה, מצא יבשה שמורה בפסח. יש אנשים אומרים, אנחנו הולכים מצה שמורה, נהיה לי כאב בטן, יש לי עצירות.
יש אנשים אוכלים מצה שמורה, אך המתוב. וזה, יש בפנים הרי הרבה קליפות של, קוראים את זה. אז זה בסדר גמור, טוב מאוד. זה לזה טוב ולזה לא טוב. אז מצה לאכול מותר. וידוע שמצה זה מאכל למשפטה, זה מאכל שבריאות. אז מותר לאכול מצה, או למשל, יש היום קרקרים שעושים שיבולת שועל או דברים האלה, וזה גורם לשלשול, גורם ל... זה האדם אוכל את זה, למרות שהוא אוכל את זה בשביל שיהיה לו שלשול, וכמה שמגלים לאכול את זה ברגילות, אז אין דבר, יכול לאכול את זה גם, ביום שבת. זה המעדור, מה שאומר הרב, אנחנו לא כל כך רגילים פה. אבל מה שכן, זה... זין. ותילה בפה הטבעת, האיסור יעשה בנחת שיחזנה בשתי אצבעותה בלבד וניחנה בנחת, ומה שקוראים בערבית אסור, אסור לעשות למי שהוא עצור, ורק אם נפל למשכב שרה, ואסור לישראל לתקן פתילה מן בורית, ומה שקוראים בערבית נבט לחולה שאין בו סכנה או לילדים קטנים, אבל שרה על ידי גוי שהוא יתקן אותה. יש אנשים, יש לו עליכם עצירות, אז לוקחים פתילה, מכניסים בתוך, וזה, העצירות נגמרת. יש, לוקחים סבון, ועושים מזה כמו פתילה, מכניסים בפי הטבעת, והסבון נמס, ויכולים... אז אומר הרב, לקחת את הפתילה מוכנה, ולשים את זה בפי הטבעת, ושיכול לשלשל, זה מותר. רק יזהר שלא ייקח את זה בכוח, שלא יתלוס שערות. אבל לקחת סבון, ולחתוך את הסבון, ולגלגל אותו, לעגל אותו, לעשות מזה פתילה, להחליט בתוך פי הטבעת, זה, אתה עושה כלי מהדבר הזה, זה אסור בשבת. כלומר, יש הבדל אם זה מוכן או לא, או שלא מן המוכן. זאת אומרת, יש לכל דבר אפשרות לפי ההלכה, אם זה מותר או אסור. אז אם אדם יש לו מקרים כאלה, הכי טוב שיהיה בריא. והכי טוב שילך לחכם ללמד אותו מה הדבר מותר או מה הדבר אסור. וחכם, כשמלמד הלכות, ילמד בהרחבה ובהסביר כמה שאפשר להסביר. ואני אומר תמיד, חטאתי, חוויתי, פשעתי. אני הייתי מלמד שיעור הלכות במוצאי שבת. הלכות מלמד ומלמד ומלמד. והיה יושב על ידי אחד, שבא בשעות כל שבת יושב. אז יום אחד הוא בא, יושב על ידי. בא אחד, הוא בא לי, מה אתה מכבד אותו? מה אתה עושה לו כבוד? אתה לא עושה לו כבוד, יושב על ידי, מה אני עושה? הוא מתזזק אותו. הוא אומר, מה קרה? אחד כך תגיד לי. הוא אומר, אתה מכבד אותו? זה בשבועות, ראיתי אותו נוסע באוטו שלו לכותל המערבי. שם את האוטו שלו. בסילואן, עלה לכותל המערבי וחזר באוטו שלו. אמרתי, זה דבר חמור מאוד, אז אני חייב ללמד. שבת הבאה, אמרתי, רבותיי, יש אנשים חושבים שביום טוב לנסוע לכותל המערבי זה אוכל נפש. אז כמו שבו אוכל נפש מותר לחמם ולבלשל, גם נוסע באוטו, אסור לנסוע. זה ששם על ידי אמר לי, אדוני הרב, אני יושב פה על ידך שנתיים. אתה פעם אמרת לך שאסור לנסוע באוטו ביום טוב? מה הרב? מה הרב צריך לעשות עכשיו? צריך לדעת מה הראש שלו חושב, שמה מותר ומה אסור, ולהגיד את הדבר הזה. טוב, אמרתי לו, טעיתי, מחתית, עמיתי, משעתי שלום, אז אני אומר לך, זה אסור חמור ואסור זה, אתה טעית בהלכה, אתה השם הטוב ימחול לך ויסדע לך. אז אני אומר, אבל אין אחריות על הרב אם הוא לא מעריך הרבה. אם אדם לא מבין דבר, ישאל, שברר את זה. זה כמו שזכר בתור חכם יהודה. יום אחד החליט במנחת יהודה פה, לבוא ללמד אותם איך מוציא בעשרות. הלך קנה ארגז, אדם, שק, בוטנים. שקדים. טוב, אז אני אביא לו שולחן יותר גדול, ואני מראה להם איך
היה צריך להוציא בזמן בדעודה שהיה קיים, שיהיו כהנים ולוויים, ואיך עכשיו הוציאים, ומסביר, הוא מסביר, הוא מסביר, ואחד אמר לו, הרב מסביר, לא הבנתי אותו. אז אני עוד פעם הסברתי, עוד פעם, כי יד השם הטובה עליי, ככה הסברתי. בסוף אומר, הרב לא יודע להסביר. אמרתי, מה אכפתי, יגיד, איך אמרתי, אולי מסכירים מהאנשים עכשיו, יגידו, לא יודע להסביר, יתבלבלו, לא ידעו את ההלכות האלה כולם. אז אמרתי עוד פעם, הסברתי את זה, עוד פעם, אמרתי לו, תשמע, אתה מכמה שמדבר, אני אתן לך תשובה. כתוב, אדם בא בערב שבת, אומר לאשתו, אסרתן, ערב תן, הדליקו את הנר. לך לאשתך, תלמד איך עושים מעשר. אתה לא צריך לבוא לפה. נשים את עוד עצמם מעשר. אתה לא, מסברנו לך בהלכות, אתה לא יודע, לך תלמד כמה איך עושים מעשר. מהדין, אם אדם לא יודע, יכול להפריש מה שצריכים להפריש, ויש לנוח על הכיס של המעשרות. ואני מפריש כמו שכתוב כאן, בלוח הזה של המעשרות, וזה אדם יוצא ידי חובה. או למשל, אישה לא שווה בבית. אז יש נשים בצק, והם אומרים, אנחנו לא צריכים את כל הבצק הזה, לעשות ממנו לחם או פיתות, זה חצי בצק יהיה בארון, בהקפאה, וחצי לשבוע הזה. שבוע, מה ניקח את החצי השני? מה יעשו? מחפתנו, יעשו. אבל כשהם נשים את הבצק, הם חייבים לדעת להפריש ממנו חלה. לפי חשבון של בן איש חי, בערך 2.450 קילו חייב חלה עם ברכה. מ-1,666 גרם קמח, מפרישים חלה בלי ברכה. 1,666 עד 2,400, אז זה בלי ברכה, מפרישים חלה. 2,400 מפרישים חלה עם ברכה. וצריך להיזהר שמפרישה את החלה, מיד תעטוף את זה בתוך נייר או בתוך שקית ניילון, שלא יתערב עוד הפעם החלה הזאת בתוך הבצק, ואז צריך ללכת לשאול רבנים, שאול שאלות. שאלו את אסתייד, כלומר, רבו של בעלה בן איש חי. אמרו לו, אנחנו עוסקים במפרשים חלה, ולוקחים את החלה, זורקים את זה בתנור. אז זה אצלו יותר חי, נבוא אצלנו. אדם יש לו תנור אפייה בבית שלו, עושה חלה, בצק לחם, אז לוקח חלה, שם את זה בתנור, שורף את זה. החלה הזאת אסורה, אז היא מוציאה טעם. ואם מוציאה טעם, אוסר לך את התנור, כי אסור לאכול היום חלה, אפילו כהן אסור לאכול חלה, אז איך מותר? אז לפי מה שהוא ענה לתשובה, התשובה מאוד מאוד, אמר ככה, ענן סעדה שמפריש חלה, הרי מהדין קצת מספיק, הם מוצאים כזה, יותר מכזה הם מוצאים. אז ענן סעדה, מפריש חלה, אומר, מה שבולע התנור זה לא חלה. מה שנשאר, שנשרב בתנור, זה החלה. עשה את הסברה הזאת, זה דבר טוב. אבל לאדם לא יכנס לתוך הספיחות האלה. חלה, ישים אותה בתוך ניילון, ישים אותה בתוך שקית נייר, שלא יראה שזה חלה, ישים את זה על הגג שלו, ישים את זה בגזוטרה שלו. ואם פוחד שמה יבואו ויאכלו, יעטוף את זה בשתי ניירות או בשתי ניילונים, ויזרוק את זה באשפה. למה? היום ההשפעה שלנו פה בארץ, חלק שורפים אותה וחלק קוברים אותה. אז בין קבורה, בין טרף, אף אחד לא יקח את החלה הזאת, מי יקח את החלה הזאת ויוכל? אז אמרו, אבל לפעמים אלה עומדים בזבל, הלא יהודים, הם כשלוקחים את הדברים, שמים, הם בודקים מה שיש, אולי ימצאו את הבצק הזה, יאכלו, יאכלו וימותו, מה נעת עליהם? אתה מתמיד לכם לקחת את הדברים האלה כולם. הלכתי פעם אני למזבלה לראות, לדעת אם הוא בשביעית, אם זה נקבר, נשרף, הלכתי לראות. אז בא אותו, אומר האחראי, זה מרחביה. בא אותו שני, שופך את הזבל, בחר בטרקטור שופך את זה, זה בבוכרים. וברחביה, כל הזבל קופסאות.
קופסת תרגיל, קופסת אפונה, קופסה, קופסה, קופסה. אומר, במוחר, מה, אני קופסאות, הכל בא, למשל, לוקחים שועית, הזרם של השועית, לוקחים זה, פירות, ירקות, ככה, זה הכל בחיות. זה אני יודע, זה מאיפה בא, זה מאיפה בא. איך לך מדע בדבר הזה כולו, אבל אני באמת, הדוגמה, הדבר הזה, אדם צריך לעוד להיזהר, להזהיר לאשתו, כשמפרשה חלה, מיד. תעטוף אותה בנלו ובנייה ותשמור את זה, או תשרוף את זה, או תייבש את זה, או תעטוף, כמו שאמרו, בשתי נהרות ותזרוק את זה בזבל, שלא יבוא לזה. למה? שאם אישה פרישה חלה, שם את זה בצד, באה הבת שלה, אמרו, מה האמא שלי עושה את זה בצד? לקחה את החלה, שמה בחזרה, ולחשו את זה. ואפו את הלחם. האמא אומרת, איפה החלה? איפה החלה? אמרת לי, ביתה, איפה החלה? איזה חלה? אמרת, אה, בצד, חתיכת בצק, אבל שמתי לך את זה בפנים. הוא עכשיו כל החלה שלה בעיה, כל הלחם בעיה. אז יש מחלוקת, אם בעלה צריך לבוא לפני רב, יעשה לו אתרת נדרים, או האישה צריכה לבוא, או שניהם ביחד. הכי טוב שיבוא שניהם ביחד, תלבדו מוזר לפעם הבאה. אבל מהדין, מפיק שיבוא או הבעל או האישה. ובנדרים, יש זה יוצא מן הכלל שבעלמא אנחנו אומרים שלוחו של אדם כמותו. בנדר הוא צריך לבוא. האדם שנדר הוא צריך לבוא. אין שליח. היה בעיה עם יפתח ופנחס, נדר נדר, יש לך לו שליח. אלא שלוחו בנדר לא צריך עצמו לבוא ולומר את הדברים האלה כולם. רק מה? בעל ואישה. אישה אומרת, אין לי כוח לקום להתרת הדרים. אז תיומן הטוב, תעשי אותי שליח, אשתו כגופו. השליח בעלמא לא, לאשתו כן. בתנאי, כשבא, אולי אתה ואתה תשבו ונעשה התרת הדרים. צריך שיראה יושבים עשרה או יושבים השלושה, לבד יושבים, הוא בא ועושה להם התרת הדרים. אבל בהתרת הדרים צריך לדעת, צריך לפרט את הנדר, צריך לומר מה נדרת. מספיק שיגיד לאחד מהם, לומר לו מה נדרתי. אם לא פורט את הנדר, מחלוקת גדולה ברב פוסקים אם זה מועיל או לא מועיל. פעם אחת היה מעשה שהיה, אני מספר, בא אחד, אמר, רוצה את הנדרים. טוב, אז ישבו שלושה, אמרתי לו, תפרט את הנדר. אמר, לא, אני לא יכול לפרט. אמרתי, אתה לא יכול לפרט, אני לא יכול להתיר. תפרט את הנדר. אז טוב, נאלץ לפרט הנדר. מה לפרט הנדר? הוא הלך לאשתו, אמר, תראי, הייתי בשיעור של הרב מרדכי אליהו, ואמר ככה, אני נודר שאני אראה את הרב מרדכי אליהו, אני אצעק עליו. אני אגער בו. אמר לו, טוב שפרטת את הנדר, עכשיו אני לא מתיר לך. אמרתי, בערבי, לא רוצה להתיר לך שכדי שזה בערבי. טוב, תישאר בנדר שלך שאסור לך לרעות. אז תגיד, על מה אתה כעסת? אמרת את זה דבר, אמרתי כן, כן, כן וכן. כוונתי לדבר הזה כולו. מה אמרתי? אמרתי שיש אנשים באים לבית כנסת ופותחים את הסידור, מדברים באמצע מהשני והשלישי, מדברים. אמרתי, אלה, טוב שלא יבואו מאשר יבואו. זה ותבואו ותטמאו את ארצי ואת נחלתי שמתם בתוכי. ואתה בא בבית אלוקים, לא באת לספר שיחות עם חבר שלך. תן לו להתפלל, מה אתה מפריע לו בתפילה הזאת? אז הוא כעס על הדבר הזה. אז אמרתי, אם ככה המצב, אני אחזור ואחזור ואני אומר את הדברים האלה. הייתי פעם, מה כן? אמרתי איזה מוסר. אמר לי, הגבאי, היה אדם חשוב, שבא פעם בשנה להתפלל. הוא גבאי, אני נקרא, הסבתא שלו תרמה את הבית כנסת. הוא אמר לי, אתה התכוונת עליי. אמרתי לו, שבוע הבא אני אתקן את זה. אז הוא בא שבוע הבא, אמרתי, רבותיי, כשאני נותן מוסר, אז אני מתכוון עליך, הצבעתי על הגבאי. עליך ועליך ועליך וגם עליי. מי שחושב שאני לא מתכוון עליו, הוא טועה, אני מתכוון עליו. שמע אני אומר מוסר, שמע אני אומר מוסר של הקירות, אני אומר לכל אחד ואחד.
אז זה התקלה, אדם שומע מוסר, למשל בבית כנסת, על החושה, הרב אומר על ההוא, על השכן שלי, לא תגיד על אחד כבד. וזה כל המוסר שהדמתי ללמוד, לדעת איך תקן את עדמו, כתוב כמלח לבשר, כלך המוסר לאדם, המוסר זה דבר חשוב מאוד, לא לחנם, היו אצל החכמי ספרד, היו קוראים פלא יועץ, מסילת ישרים, שערי תשובה, ולומדים מוסר. לא לחנם, אצל אחינו האשכנזים, עומד אחד משגיע ואומר, ואומר מוסר, אומר ממש שערי מוסר היה אומר. והיה, כשהיו בישיבת בית יוסף, הגאון הגדול מורה רבנן, את השם רב רבנן, הדבר בעזרתי עליו השלום, והיה על ידו דודי, רב שיבת בית יוסף, הדבר בצדקה עליו השלום, היה חכם לזה קורא, קורא, ראש השיבה היה מושים מילה, שני מילים, ואחרי מידה היה מושים מילה, שני מילים. מה פעם אחת, אבל זה נקרא מוסר, זה צריך לבוא, לצעוק, לדבר, לתת מוסר הרבה. שני מילים ככה. מספיק, המוסר שלהם היה חודר ללב שלנו, בתוך תוכנו היה חודר המוסר הזה. היה גם כעוד מוסר. היה רב אחד, היה מבזה את ראש השיבה ואת הרב צדקה, אומר, בשיבת בית יוסף לא יודעים ללמוד. ככה היה אומר. אז אמר ראש השיבה, תזמינו אותו. ואצלנו היה מזהיר אותנו ראש השיבה, בא אחד אומר שיעור, אתם שותקים, אסור לכם לחטות קושיות. רק לשתוק. בסדר. הפעם אמר לנו, תחשו קושיות. הוא אומר שאנחנו לא יודעים ללמוד, תחשו לו קושיות. לא. אנחנו יושבים, עליו שלום חכם ישראל עדסטיק, קשה לו חושייה, דחה אותו. חכם ישראל שאלו, קשה לו חושייה, דחה אותו. דחה בקש. אני שותק. שלא לומד, אני למה אתה לא מדבר? אמרתי, זה סמי, אני אגיד, ידחה אותי, מה? אז אני שומע, חושב וחושב, אז אני אמרתי, לאחר כך תביא לי גמרא זבחים, אני מביא זבחים, אני פותח, ואני מראה לו לרב, שהוא משהו דורש, זה נגדו. סוכל, סוכל, מה יעשה עכשיו? אומר, אני אומר, אם לא את הגמרא הזאת, אני אומר את הדרות הזאת. אנחנו נראות לשירה. תספיק, תספיק, שיגיד מה שיש. תשתוק, לא תענה עוד על הלך, היה מזהיר אותנו. בכבוד של אחרים, אבל מזלזלים בשיבה, אני רוצה את הכבוד של השיבה עשיתי שהיה פעם חזון איש עליו השלום, בא לפרוטסל בעיר העתיקה, אז הוא ירד דרך שיבת פרוטסל ללכת לכותל המערבי, אז ראש השיבה ישב לקבל פניו. אז ישב, ביניהם מדברים דברי תורה, מדברים ככה, מדברים ככה, אז כשזז, אמר ראש השיבה, החזוני שזה יש לו שכל של גדולים, שכל גדול. אחו שאלו את החדיש, מה אתה אומר על שבת בית יוסף? אמר, זה יש לו שכל כמו הרשב"א. מהגדולים האלה. אז הגדולים יודעים את המסחר, יודעים את האבנים היקרות, אדם תיקח אבן יקרה, אדם שלא מבין, אני אגיד לך מה זה, זה זכוכית במכה. אדם שמבין באבן יקרה ואבנים טובות, יודע. מה אין? אלה שני הרבנים, כאילו, יודעים מה זה אבן יקרה, כל אחד העריך את השני בהערכה גדולה. וחז"ל אומרים, אדם שאומר, הנה רבנן חייב מידוי. אלה חכמים, עושים לנו חמורות, עושים כולם, אלה, אומר, הנה מה שחמור, אדם צריך להיזהר בכבוד תלמידי החכמים. אז זה כתוב ש... נחמיה המקומי לאבר אלן, נחמיה לאבר אלן, נחמיה המסר במלאך הנור המסני, היו דורשים כל עתים שבתורה. כמה שהגיע לעת השם אלוקיך, בירש. עד שבר בעקבה ודרש, את השם אלוקיך, לרבות תלמידי חכמים. אז נחמיה המסר במלאך שמעון המסני. אלה, שני רבנים לא רצו ליהנות מהתורה. היו בבוקר, כשבא ירקות, למשל שוק הירקות, היו מרימים על גבם את הירקות, מביאים משוק הירקות לבחניו. דם מזה מפרנסים, נחמיה חמסוני, שמעון החמסוני. אז היום אומרים, כל מקדום התורה, עת לרבות, לרבות, לרבות. הגיעו את השם אלוקיך, פירש.
לא אמר. עד שבא רבי עקיבא ודרש, את השם אלוקיך, לרבות תלמידי חכמים. ואם את זה ידע רבי עקיבא, נחמיה ורבי שמעון, לא ידעו את זה. את כל עת יודעים, זה לא יודעים. אלא, הם אמרו, מה אנחנו נגיד? לרבות תלמידי חכמים, וגידו, אתה רוצה בשבילך, אתה סבל, אתה רוצה כבוד, לכן אתה אומר לרבות תלמידי חכמים. בא רבי עקיבא, עם 24,000 תלמידים, עם עשיר גדול, אבל עכשיו אני יכול להגיד לרבות תלמידי חכמים. ויש אומרים אחרת, כשארבעה עלו לשמיים, חלק אחד השתגע, אחד ככה, רבי עקיבא נכנס שלם ויצא שלם. כשבאו לשמיים, אז ראו שמלאכים לא קמים בפניהם, לא עושים מהם ככה כבוד. אז הלכו את המלאכים. אז אמר להם רבי עקיבא, למה אתם מלאכים? מה זה לעשות כבוד אתם די חכמים? ואם הם מלאכים, די חכמים חשובים? אז שבא רבי עקיבא מהשמיים ודרש את השם הלוקח על הרבות למדי חכמים, אפילו בשמיים המלאכים מלאך, וצריך לעמוד מנו בלחכם. ולכן אמר עד שבא רבי עקיבא ודרש. אבל גם כמו שאמרנו, היה... ואפילו בבשר אדם מיקה מוליד רחב, וכל שיקן בשיער, וכל שיקן כאן, זה אפשר שירח נקלט בבגדים שלהם גם כן. ובזה אסור לכול עלמה. ולכן אסור נמל איתם מיני בסמים או מיני או מברדים בתוך הטוטן ששואפים בחותן כדי להוליד בורח טוב. וכן יש דרכם להניח מברדים בתוך כלי שקוראים קומקום. כשרואים שלא יש בכלי אלא מעט מברדים, מוסיפים עליו מים. ואסור לעשות כן בשבת. והם כוונתם להוליד ריח טוב, ואלו המים אשר מוסיפים בכלי. אבל מותר להניח מברדים בתוך שרבט או לתוך מאכל כדי לתת בו טעם טוב, כמו שכתב הרב נחפר בכסף, והסכים עמו מרי עייש ז"ל. וכן אותם שרוחצים עליהם במברדים לרפואה שרה, ואין כוונתם להוליד ריח. וכן אותם ששופכים מברדים בכפם כדי להריח שרה. ואין כוונתם להוליד ריח טוב בידיים שלהם, כאשר העליתי בסיעתא דשמיא בכל זה בספרי הקדוש רב פעלים. יש נוהגים שביום כיפור לוקחים בושם, או לוקחים מי ורדים, שמים אותם בתוך מים, כשכהנים יוצאים בחוץ לעשות נטילת ידיים לנעילה, אז לוקחים להם את הבושם הזה, את הוואט המאבק הזה. זה אסור לעשות ביום כיפור. אתה עושה את זה בערב כיפור, אתה מוליד ריח במים. אתה, אדם רוצה, למשל, יש איזה ברית מילה או חתן, מחרקים בושם. אז אם אתה לקח את הבושם ועושה ככה באדם, לא אכפת לנו. אבל אם אתה מוציא את המטפחת, תשים על המטפחת שלי את הבושם, אסור לך, זה נקרא מוליד ריחה. אבל, כתוב בגמרא, מה הדין, אדם מביאים לו בסמים, הדס. מריח, אין ריח. שפשף ככה חזק, מריח, יש ריח. האם זה מותר בשבת או אסור בשבת? זאת אומרת, זה נקרא מוליד ריח או לא נקרא מוליד ריח? אז ההלכה היא מותר בשבת, למה? זה לא נקרא מוליד ריח. זה נקרא, כמו יש כיסוי על ההדס, יש אבק על ההדס, אתה משפשף אותו, יוצא לך אבק ויוצא לך הריח, זה מותר. אבל לעשות על המטפחת או על הבגדים, אז זה אסור. עכשיו ככה, יש אנשים שיוצאים מבוסמים עם בושם בשבת, בחול, מהדין אסור לצאת מבוסם ברחוב. אם אתה רוצה, למשל, אדם הולך למקווה להתרחץ או מהבית להתרחץ, ויש לו סבון. יש סבון עם בושם, יש סבון יבש ככה, מייבש את הגוף של האדם. אז מותר אדם לקחת סבון עם בושם, זה יותר נוח ל... אבל לא מתכווה שיעבור ברחוב, כולם יריחו, לא מתכווה לדבר הזה כולו. ועל זה אומר בעל הבן איש חי עליו השלום, כתוב שאמרה נעמי לרות, תחיל בגדים שלך ותלכי, תחיל למקווה ושים סמלותייך עלייך. אמרה רות, אם ראו אותי כולם ידעו שאני הולכת למקווה, זה פרסום. אז היא לא עשתה את הדבר הזה, אלא הלכה עשתה את זה בצורה אחרת. מכאן,
לפעמים אישה הולכת למקווה, חוזרת. אז אם תשאר בחוץ קצת, בכניסה למקווה, שתי כוס תה, כוס קפה, שהריח של המקווה יצא ממנה, זה הנמתו. אבל אם הולכת מיד ברחוב, עולה לאוטובוס, זה מאוד, כל אחד מריח, כבר מבין, וזה חמור מאוד להיות בדבר הזה, בדרך הזאת כולה. עכשיו ככה, אם אדם לוקח את המימי ורדים, היום כמעט האנשים לא מתכנשים הרבה מימי ורדים, יש להם היום כולה בוסר מלאכותי, כל זה. כתוב שכל דבר הרבה זה לא טוב, חוץ משני דברים, לטייל ולהריח. זה גם הרבה דבר, אוכל תאכל הרבה כאב לך בטן, שתי הרבה כאב לך בטן, אבל להריח אין דבר, לטייל אין דבר. אז אמר אחד מחשבי החברים, זה בדורם, בדורנו שכל הבוסם כולו הוא עוקחים את זה מכימיה, עוקחים את זה, מרכיבים את החומרים האלה, זה אם אדם מריח הרבה ניזוק בדבר הזה. לכן אם מריח למשל הדז, מריח בסמים, מריח דברים אחרים, זה נכון מותר. למשל רודה. אומר הבן איש חי, רודה בצלנו ובדלד, אין בריח טוב, אנחנו זורקים אותה. סווידן קוראים אותה, זורקים אותה. היום פה בארץ, רודה יש בריח טוב, מריחים אותה, יש ריח טוב, דבר חשוב. פעם אחת מישהו הביא גויאבה חדשה, גויאבה. אז בא אחד אמר, צריכים לברך על זה, ברוך דיין האמת. זה ריח, גויאבה, איזה... ריח טוב, אה, זה נעמת. באחד אמר, אדוני הרב, אפשר לברך על זה נוטה ריח טוב בפירות, איזה ריח יש לגויאבה, איזה ריח טוב. אז אין לכם, ההוא שלא אומר שנמאס לו, לא, אבל ההוא שאומר ריח טוב, תברך על זה ריח טוב בפירות. אבל, מדען למשל מקבל תפוח עץ בארץ, לא של אמריקה, של אמריקה תפוח עץ גדול, לא טעם ולא ריח, כמו טבל. פה עד שלנו, פה אדם לוקח, מריח אותו, ריח טוב מאוד. אז אדם הביאו לו, אני אומר דוגמה, או גויאבה או פה עד. אם רוצה לאכול, אז לא מברך אם תן ריח טוב בפירות. אני מברך בורא פרי עץ. אבל אם הביאו לו זה להריח, והוא מריח את זה, אני מריח את זה, יברך הנותן ריח טוב בפירות וישיר את זה. אחר כך, אם רוצה לאכול אחר כך, אין דבר אחר כך. או למשל, אדם בא לבית שלו, ואשתו עושה קפה. תחנה קפה חדש. אז תתקרב, לוקח את הקפה, מריח, ריח טוב. אז תברך, תברך, הנותן, בורא מיני בשמים. אתה לא יכול לברך, הנותן ריח טוב בפירות. למה? זה כשנברא, אז קפה, אין בו ריח. עד שקלית אותו, נהיה בו ריח. אז תברך, הנותן ריח טוב. הייתי פעם בחוץ לארץ, מקום שנפררים מיני צחמה. זה המקום יחידי יש באמריקה, תברים על איזה חמה. אז אני בא לשמה, והשמש נותן כל אחד, אחד כוס קפה בבוקר, נותן לו, אני לא לקחתי. לא, בלח, חם, אהוב, כויסה, לא לקחתי. לא, נכנסתי, ואני הרגלתי אותה באמריקה, שאמריקה זה אחרי התפילה, כל אחד הולך על העבודה שלו. אחר שהארבע אחר הצהריים, אוכלים ארוחת בוקר, ארוחת צהריים. שם הרגלתי אותם ללמוד שתי הלכות כל יום. אז אמרתי להם, תראו, זה השמש כועס עליי שלא לקחתי את הקפה. ואני אגיד לכם מה לא לקחתי. מה, נגיד להם שאני רוצה את הקפה לשתי התפילה, מה אגידו, אתה חסיד. אמרתי, אני נכנסתי והרחתי איזה ריח טוב בקפה הזה, כל כך טוב. אני לא ידעתי, אני אברך, רוצה ריח טוב בפירות, או מיני בסמים, איך אני אברך? לכן אני לא לקחתי לשתות את הקפה. אבל תדעו לכם, התחלתי ללמד הלכות של הקפה הזה, של שתי הלכות בכל יום. תדעו את ההלכות האלה קודם. אבל, וזה, וככה האמת. היו במוצאי שבת, בזמנם, לא היה להם בוסם, היו לוקחים קפה ומריחים, היו מברכים. ועוד דבר, היו בלימוד, היו מביאים עץ ואדמה, ושהכל, מה שהכל, קפה וסוכר מערובה ביחד, היו מחלקים. היום מביאים אלבוניה, פייסקי, זה לא באמת כנסת, זה יעשו את זה בחוץ, יצא בחוץ לדבר. זה לא במקום הזה.
אתה רוצה להביא שהכל? תביא את הסוכר, תביא סוכר ועוד, ותברך שהכל לא על הדברים האלה כולם. אדם שותה ערק באמצע האוכל, ויסקי באמצע האוכל, קוניאק באמצע האוכל. אחד יבוא ישאל אותי, יגיד לו, אני תברך שהכל. לא בשבת, אני מדבר. חול. אחד יבוא ישאל אותי, יגיד לו, לא, זה ברך. מה, עשריות אנחנו עושים פה? אלא ככה העניין. אם אדם שותה את הערק למשל, בשביל שתעכל, לעכל את האוכל, זה שותה, מברך. אבל אם אדם שותה את הערק בשביל שיהיה לו תאבון לאכול עוד, אז זה לא מברך. למה? זה חלק מהאוכל, זה כמו סלט, זה כמו פלפל חריף, כשאדם אוכל את הדבר הזה, זה ממשיכים לאוכל את ה... בכל אופן, אדם צריך לדעת. הנחות, מה נעשה אנחנו? אם אדם לומד בן איש חי, אז זכות בן איש חי מגינה עליו שלא ייקשה. אדם לומד הלכות שבת, נברא מלאך שמו שבת, שומר עליו שלא ייקשה. אז אם אדם לומד הלכות בן איש חי, לומד הלכות שבת, יש זכות בן איש חי יגן עליו, השבת יגן עליו, ויהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יגן על כל כלל עם ישראל. אנחנו מחכים ומצפים לביאת הגואל וביאת המשיח, בעגלה ובמקרים אמרו אמן. אמן. זה אמן.